מחשבות מתחת למנורה, פרק ראשון. יש אנשים שיראו את האור הזה מעליי ויגידו, שיו, איזה פלא, אולי זה חייזר. יש אנשים שיגידו, שיו, איזה פלא, אולי זאת מנורה? שבת שלום. איזה מין ביטוי זה שבת שלום? ביטוי יפה, ביטוי יפה מאוד, בתוך כל המשפחות, בתוך כל האנשים, בין כל האנשים, בין כל היצורים. שבת שלום, שבת שלום. וראוי שכל אדם ואדם, שכל אידיוט בן חמור, וראוי שכל אדם ואדם יאמר לעצמו, שיר. בוקר טוב עולם, מה שלום כולם? אני כבר ילד אמיתי. בוקר טוב עולם, מה שלום כולם? אני יורד מהחוטים. אני כבר ילד אמיתי, ככל הילדים. כאן אני מסתכל למצלמה, עכשיו אני מסתכל למצלמה בדבר הזה. מדהים. כן, אני לא יכול לדעת, כי כשאני מסתכל למצלמה אני לא רואה את המסך. רגע, עכשיו... וואו, וואו. עכשיו אני מסתכל למצלמה, אני לעולם לא יודע, עד שאני אראה את הצילום בהקלטה, כי אני עכשיו... כן, נראה לי שכן. כמו המונליזה. מסתורי. ותמיד מסתכל עליך. ראיתי עכשיו דרך אגב סרט ש... ליזה, זה סיכול אותיות של סייל, שזה... המאהב של ליאונרדו דה וינצ'י. שבת שלום.